זה אדום, ואת רואה איזה תזוזות כאלה כשאני מדבר? זה אומר שזה גם שומע אותי. מעולה. תודה רבה, זה חידושים. ערב טוב. ערב טוב, כל אחד ואחת פה, באופן עומק הלב. אז אנחנו, זכות גדולה להיפגש. אנחנו גם נפגשים היום, הערב, בלהגביר יותר. הנה, עכשיו זה יותר עוצמתי. מה יותר טוב? עוד טיפה? מפחד להכריש פה את... הנה, ככה. עכשיו זה כבר, אבל נראה לי חצי מצפצף כזה, נכון? זה בסדר. זה בסדר? כן, זה קצת מצפצף. יש לי טכניקה, אני אדבר לתוך המיקרופון פשוט. כמו השדרי רדיו. רגע, הנה, ככה. יותר טוב? איזה זכות. כן. איזה זכות, חברים וחברות. כל אחד ואחת פה. שומעים בסדר, שני? כן? תודה רבה. שמשמור אתכם. עוד להגביר? נראה לי כבר הקהל פה מקדימה, הוא מסרב. אבל יש פה האמת איזה מקום בקומות. יש פה האמת מקדימה קצת. מישהו אולי מאחורה ממש, אולי כדאי לו לעשות צעד קיצוני לבוא לקדימה ממש. אפשר ממש לשבת לידי. מי שמעיז. אז אנחנו בעצם, זין מר חשבן, זה התחלה שאנחנו מבקשים, ותן טל ומטר לברכה. זה פלא גדול. תן טל ומטר לברכה. זה מין דבר כזה שקורה בזין חשבן, שאם אתה הולך לבית כנסת אז זה מצוין, אז אתה יודע את זה, אבל אם לא אתה יכול לפספס את זה לחלוטין, במיוחד אם אין לך יומן עם תאריך עברי. אבל הנקודה שאני מתחיל לבקש תן טל ומטר לברכה, יש בנקודת עומק מאוד מאוד גדולה, ורציתי לגעת בזה הערב. רציתי לגעת בעניין של היכולת לרפא משהו קדום שנמצא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, שזה בעצם ריפוי של תודעה, תודעת השפע. בעצם תודעת השפע היא נפגעה באיזשהו נקודה, עוד לפני שנולדנו היא נפגעה במהלך הבריאה, בריאת העולם. וכדי לרפא את תודעת השפע, אני צריך לרפא את ההסתכלות שלי על החיים. תודעת השפע זה בעצם דבר שהוא נוגע לכל הדברים. בבסיס שלו הוא נוגע באהבה, וזה מתפשט בהמון המון המון דברים. כמובן, גם אנחנו מכירים את המושג הזה בנוגע לפרנסה, אבל זה גם נוגע בדברים אחרים. כל גילוי של שפע הוא קשור לתודעת השפע. אהבה, חיוך, חיבוק, אור, קניונים, זה גם שפע. מוזר, אבל זה גם שפע. כן. נכון, נכון, נכון. בטח. אז מה שרציתי לגעת הערב זה ריפוי תודעת השפע בעזרת תן טל ומטר לברכה. בעצם אין סימן לברכה, לשינוי של הברכה הזאת. זה יום שאין בו מוסף, אין בו חג, אין בו קידוש. אומרים בו אפילו תחנון. יש בו משהו די, בעצם רק אומרים תן טל ומטר לברכה בתפילה. וזה גם בשקט. אחרי זה יש בבוקר גם. אבל אנחנו כן מזכירים, בשמחת תורה אנחנו עושים שינוי בתפילה, שהוא נקרא משיב הרוח ומוריד הגשם. בעצם התפילה הזאת של משיב הרוח ומוריד הגשם, היא נוגעת, היא מתכתבת עם התפילה שהיום אנחנו משנים, והם קשורים בעצם לאותו מסע, ריפוי תודעת השפע. משיב הרוח ומוריד הגשם זה החלק
זה חלק שהוא נוגע בחופש פנימי מאוד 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 עמוק. החופש שלי הפנימי, אולי הגדול ביותר, או אחד מהגדולים ביותר בחיים, זה לגלות מה לא נמצא בידיים שלי. זה פשוט חופש. כשאני מצליח להפנים את הדבר הזה, שיש המון דברים שהם לא בידיים שלי, זה משחרר אותי מלהתעסק בהם כל הזמן. זאת אומרת, אני חופר כמו סוג של מזרקה, באותה מים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, שיוצאים לי מהאוזניים, מהאף, מהנחיריים, מהעיניים, וחוזרים דרכי דרך מערכת המעיים, ושוב פעם אני משפריץ את אותה מחשבות, והן שוב פעם נכנסות לתוכי, מחשבות שעובדות בסירקולציה נפלאה שכזאתי, ופתאום יום אחד אני מבין שחלק מאוד מאוד גדול מהמחשבות האלה הוא בכלל לא בידיים שלי. זאת אומרת, זה לא משנה, זה לא בידיים שלי, זה לא הנקודה שבידיים שלי. איזה שחרור מדהים זה פשוט לעשות ככה, פתאום ממחשבה שאני כל הזמן מפחד ממנה, מפחד עליה, מה יהיה אם כן ומה יהיה אם לא ומה אז יהיה. יש איזו נקודה מסוימת שהיא בעצם מבקשת את המקום הזה שאומר משיב הרוח ומוריד הגשם. אנחנו בעצם אומרים את זה ליתר דיוק בתפילה, בשמחת תורה, כי אתה הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. זה נקרא להזכיר את הגשמים. אני לא מבקש גשם, אני מזכיר אותו. מה אני מזכיר? אני מזכיר שזה לא בידיים שלי. למי אני מזכיר? קודם כל אני מזכיר את זה לעצמי. וגם אני מזכיר את זה לבורא. אני מזכיר את זה לעולם. אני מעלה פתאום זיכרון שאני פתאום נזכר שזה בכלל לא בידיים שלי. זאת אומרת, גם הרוחניות וגם הגשמיות, יש בה איזה, בהמון המון המון רבדים שבה, שאני חושב שהם בידיים שלי, כמו למשל מה הבן אדם ששם יחשוב עליי או לא יחשוב עליי, זה לא בידיים שלי. כל מיני דברים שהם בעצם לא תלויים בי, אבל אני בעצם אוחז בהם כאילו שהם תלויים בי, הם עושים לי המון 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 כאב ראש. אחד מהשחרורים הגדולים זה להגיד כי אתה הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. אם אפשר מי שיכול להעביר לרינגטון יפה את הטלפון. סתם אני צוחק. זאת אומרת זה היה ברור שאני. מה? אז אני אנסה לגעת בזה, אבל קודם כל, ברגע שאני מגלה שמשהו לא בידיים שלי, אז אני אומר, וואלה, זה לא בידיים שלי. זאת אומרת, כשזה מפחיד, זה עדיין אומר שזה עדיין בידיים שלי. כשזה לא בידיים שלי, רק אני עכשיו קצת אכנס למהלך ככה, כסדר, ואז הדברים, גם חלק מהדברים יהיו יותר מובנים, כי זה ישר דבר שהוא נורא, נורא, נורא מקפיץ, אפילו אותי, כשאומרים לך, זה לא בידיים שלך. מה זה לא בידיים שלי? כן. משיב את הרוח מאיפה? איזה שאלה יפה מאוד. שאלה מצוינת. אני חושב שחלק מהדבר הזה הוא קשור משיב את הרוח לאיפה. זאת אומרת, מהמקום שיצא ממנו, שזה בעצם המקום שהיה בתוכי. אבל המקום פה של משיב הרוח ומוריד הגשם, זה איזשהו סוג של הבנה בהמון המון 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 דברים בחיים שאין לי שליטה בהם. זה חוויה מאוד קלסטרופובית בהתחלה, כי אתה אומר, אבל אין לי שליטה פה, אז זה מלחיץ אותי מאוד הדבר הזה, אבל אז אני אומר, רגע, אין לי שליטה פה, אז אני יכול לא להתעסק בזה גם כן. יש בזה סוג מסוים של שחרור מאוד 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 עמוק, כי הרבה מהדברים שאני מתעסק בהם הם דברים שאין לי שליטה עליהם. נגיד המושג חינוך הוא מושג מאוד מאוד נפלא, בגלל שיכול לגרום לי לחשוב שיש לי שליטה על דברים. אני מתעסק בחינוך. אני יכול להתעסק בחינוך של הילדים שלי, של בן הזוג שלי, של ההורים שלי, של חברים. וכשאני מנסה לברר כמה מהדברים הם לא בידיים שלי, אני יכול להשתחרר. זה פלא גדול. זה נקרא משיב הרוח ומוריד הגשם. זה שחרור מאוד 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 עמוק, להצליח להבין מה לא נמצא בידיים שלי. אחרי שאני מצליח לתרגל את הדבר הזה שאומר מה לא נמצא בידיים שלי, אני יכול להתחיל להיחשף למה שנקרא השתוקקות, תשוקה.
תשוקה יכולה לבוא רק אם יש חלל פנוי. כל עוד אין חלל פנוי, אז אין מקום לתשוקה. שני אנשים יוצאים ביחד, ואחד ממש, ממש, אבל ממש רוצה את האחר. והאחר אומר לו, שמע, אני לא רוצה אותך. למה אתה לא רוצה אותי? כי אתה רצית לי את כל הרצון. רצית לשנינו בעצם. היה לנו פה 100% מרחב של רצון, אתה לקחת את ה-50% שלך, וגם את ה-50% שלי. אז אני לא יודע מה אני מרגיש. ואני מין בן אדם כזה שמיד משחרר את הרצון שלו ומגלה את זה רק מאוחר מדי. אז הוא צריך להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם, ואני צריך להגיד, תן טל ומטר לברכה. פלא גדול. תן טל ומטר לברכה, זה שאני מתחיל לרצות דברים. איזה מין בקשה, אפילו בלי בבקשה, אני אומר לקדוש ברוך הוא. ותן טל ומטר לברכה. תן. מה שנקרא, תן בראש, תן בלב. אני מוכן, בדיוק. כן, אני מוכן. בעצם המעבר הזה בין, בין חג שמיני עצרת, שמחת התורה, לבין זין בחשבן, זה מרחק שבני, שאנשים היו בעצם חוזרים לבתים שלהם, אחרי שהם היו מגיעים לבית המקדש. בבית המקדש היו מבקשים, היו מזכירים, נזכרים בעצם שזה לא בידיים שלנו, ואז אחרי זה אומרים, אבל אין לי עכשיו, אני בעצם עדיין לא בנוי לקבל את מה שאני רוצה. אני צריך לעבור פה איזה מסע עד שאני חוזר הביתה. זה פלא גדול. זאת אומרת שבין המקום שאני מצליח להיות באיזשהו סוג של הרפיה, שחרור, חופש בעצם מהדברים שמאמיסים עליי כל הזמן, הדברים האלה המאמיסים כל הזמן, על עצמי, על אחרים, למשל תכונה שאני לא אוהב בעצמי. איזה דבר מבאס את התכונה שאני לא אוהב בעצמי. אבל אני מגלה שגם אותה אני לא מצליח לשנות. זה אומר שזה לא בידיים שלי. איזה דיבור מופקר, מה שאני אומר. אבל זה מה שזה אומר. כי אם זה היה בידיים שלי, הייתי יכול לשנות את זה. ואם אני לא משנה את זה, זה לא בידיים שלי. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת את את כף היד הימנית שלי, וכל כמה דקות להכאיב למצח שלי. ולהזכיר לעצמי. למה אני לא עושה את זה? למה אני לא משתנה? במקום להבין שזה לא בידיים שלי, זה לא, מה שאני לא מצליח לשנות עכשיו, הוא כרגע לא בידיים שלי. התהפך העולם. לא משנה מה יקרה, זה לא בידיים שלי, זה המציאות, זה מה שקורה. בשביל להגיע לראות מה אני רוצה שיקרה בחיים שלי, התשוקה שלי, היא מבקשת שאני אצליח לחזור למקום שלי. שאני אחזור לעיר שלי, לבית שלי, למקום שלי הנפשי. זאת אומרת, כל עוד אני לא מונח במקום שלי, מאוד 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 קשה לי לדעת מה אני רוצה. אני אפילו לא ממש מצליח לרצות, כי אני לא נמצא במקום שלי. מאוד מאוד קשה לדעת מה אני רוצה, כשאני מגלה שאני יותר מדי זמן עסוק במקצוע שנקרא לחיות את החיים של אנשים אחרים. זה ממש מקצוע. זה בעצם אנחנו יכולים להתמחות במקצועות האלה. האנשים האחרים האלה יכולים להיות גם סוג של תודעות שבעצם אני אומר, זה חייבים. חייבים את הדבר הזה. את הדבר הזה חייבים. אני בעצם מנסה לעשות כל מיני דברים שחייבים לעשות אותם, ואני לא סובל לעשות אותם. אבל כיוון שגיליתי שהמשוואה הזאת אומרת שקשה לי לעשות דבר שאני לא סובל לעשות, אבל אני חייב לעשות, המשוואה אומרת, אתה צריך להתנתק מעולם הרגש שלך. אני לאט לאט לומד להיות בן אדם שהוא מנותק מעולם הרגש שלו, ואז זה מצליח. הרבה התמדה, ואני מצליח לעשות המון המון דברים שאני לא אוהב לעשות. אני מצליח להגיע לשיאים עם עצמי, ש-90% מהיום אני עושה דברים שאני לא אוהב לעשות. אם בא אליי בן אדם שהוא אומר, זה לא מתאים לי, אני אומר לו, מה זה לא מתאים? אני, 90% מהדברים שאני עושה הם לא מתאימים לי. גם אתה צריך ללמוד לעשות דברים שלא מתאימים לך, ואז העולם יהיה טוב יותר. אני בעצם מתרגל לחיות חיים של מישהו אחר, וזה מאוד מאוד מעייף. אני לא יכול לשמוע מה אני רוצה כשאני בעצם מתרגל להתנתק מהרגש שלי. בעצם ההרגל שלנו להתנתק מהרגש, הוא יושב על
קללת הנחש. קללת הנחש אומרת על גחונך תלך. המזון של הנחש זה אפר. חזל אומרים שהוא יכול לאכול, הוא לא אוכל חול, הוא אוכל כל מיני עכברים וכאלה, יצורים מסכנים. יש כאלה יותר גדולים שזה יצורים יותר גדולים. אבל יש לחזל אומרים שהטעם של האכילה שלו הוא טעם של אפר, כיוון שמשהו שם התנתק מהרגש. בעצם תודעת הנחש היא תודעה שיכולה לגרום לי להיות מנותק מהרגשות של עצמי. התודעה הזאת היא גורמת לי לחיות בעצם במציאות שאומרת היעדר של שפע. אני לא מצליח לשמוע את השפע שנמצא בעולם. אני בתודעה של מתח כל הזמן, מתח. המתח הזה אומר, הוא אומר שאם יש משהו ואתה מקבל אותו, זה על חשבוני, וזה מאוד מאוד מלחיץ אותי. המתח הזה אומר שיש כל מיני קווים לחיים, שאם אני לא הולך עם הקווים האלה, הדברים לא ילכו. אם אני לא אהיה במתח, אז אני לא אוכל לחיות. אם אני נשוי, ואני לא בעצם נהיה עם עצבים לא נורמליים, אז אני לא מתנהג כמו אדם בוגר. אם אני לא מאיר לאנשים שלידי, כל הזמן יהיה פה טוב ובואו וחושך על פני תאום וכאוס, מה שיקרה פה. לך תדע מה יקרה. כן. היכולת שלי להסכים לקבל ברכה זה יכולת מאוד מאוד עמוקה. יש פער מאוד גדול אחרי שאני אומר כי אתה הוא משיב הרוח ומוריד הגשם, פתאום אני מצליח לשחרר את הדברים שאני מחזיק בהם. למה זה כל כך מפחיד? גם את העליתי את זה מקודם שזה מאוד מאוד מפחיד. למה זה כל כך מפחיד? כי אני נשאר עם ריק, עם חלל פנוי. חלל פנוי זה התחלת הגאולה. זה התחלת הגאולה שלנו, זה חלל פנוי. דברים לא יכולים לקרות בלי חלל פנוי. החלל הפנוי הוא בעצם מפגיש אותי עם האישיות שלי. הוא מפגיש אותי עם הריק הזה. עד שאני מצליח פתאום לשמוע ניצנים של תשוקה. של רצון. כל עוד אין לי מספיק חלל פנוי, אז הרצונות שלי הם לא ברורים בכלל. לפעמים יש היבובים של רצון, כל מיני היבובים של רצון כזה או אחר, והיבובים האלה שבאים ממני, אני רוצה דברים ואני מסתייג, מאוד מאוד מסתייג. אני פוגש בן אדם, אני אומר לו, שמע, אני רוצה אותך, אבל אני מסתייג מזה. הוא ניגש אליי, הוא שומע שאני קורא לו, קראת לי? סוג של אוקיי, טוב. ושוב פעם אני קורא לו, ושוב פעם הבא, קראת לי? מקודם קראתי לך. עכשיו אני כבר לא קורא לך יותר, כשהתקרבת פתאום הבלת אותי. כשאתה רחוק אני קורא לך, כשאתה מתקרב אני רואה שאני לא קורא לך. אני בעצם מגלה שהרצון שלי הוא מהבהב, בגלל שאני מהבהב איתו. אני עדיין לא הסכמתי להתמסר למקום שנקרא רצון. אני עוד לא, אני עדיין מפחד מהרצון שלי, אני עוד לא לגמרי מוכן לקבל. אני עוד לא יכול להגיד, תן טל ומטר לברכה. זאת אומרת, לעמוד מאחורי זה. הרבה מהרצונות שאני רוצה בחיים, הם רצונות עם הסתייגות. שאני מתנהג אל הרצונות האלה כמו בן אדם שמנסה לכוון מסעית. ככה, עם הידיים. ובן אדם שמנסים לכוון אותו עם הידיים, באיזשהו שלב, הוא פשוט מעביר לדרייב ונוסע. אומר, תקשיב, שיגעת לי את השכל, אני לא יכול יותר. לא יכול יותר שמתייחסים אליי כאילו אני מסעית. אני בן אדם, אני לא מסעית. בעצם החוויה הזאת היא חוויה שאני חווה אותה כשאני עדיין לא רוצה משהו. מתי אני לא רוצה משהו? כשאני מפחד. ממה אני מפחד? אני מפחד שירד גשם. למה אתה מפחד שירד גשם? כי אני רק בדרך הביתה, עוד לא הגעתי הביתה. ומה יקרה שתגיע הביתה? כשאני אגיע הביתה, אני מה זה רוצה שירד גשם? כי אני אדע מה אני רוצה שיצמח פה, בסיפור הזה. אבל כל עוד אני עוד לא הגעתי לבית שלי, אז אני ממש עדיין לא סגור את זה שאני רוצה שירד גשם בכלל. תן מטרון לברכה, וטלטל לברכה. לא טל, משהו יותר עדין כזה.
אני מסתכל על כל מיני דברים, והדברים האלה מלאים, מלאים, מלאים בפחדים כרימון. הפחדים האלה, הם מבקשים דבר אחד, הם אומרים לי, תתייחס אלינו בכבוד. אל תנסה לרצות עם הפחדים שלך. תן מקום לפחדים שלך. הפחדים שלך, הם מגלים לך את הדרך לבית. זאת אומרת, אני צריך ללמוד להגיד את הפחדים שלי, קודם כל לעצמי, בצורה נכונה. אני צריך ללמוד להגיד את הכאב שלי לעצמי בצורה נכונה. כאב זה דבר שמאוד מאוד מפחיד להגיד אותו בצורה נכונה, כי הרבה פעמים הוא מוריד. כן. זה כואב. אתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר לו, שמע, זה מאוד מאוד כואב שאני כבר נפגש איתך תקופה ואתה בכלל לא מוצא חן בעיניי. כאב מוריד. אבל כאב מוריד כשאני אומר אותו לעצמי לא נכון. כשאני פוגש אותו לא נכון, הכאב הוא לא מוריד. הכאב, כשאני אומר אותו נכון, באמת, הוא מקרב אהבה. הוא מקרב אותי לרצונות שלי. אז איך זה שהכאבים והפחדים שאנחנו אומרים, הם לא מקרבים אותנו לרצונות שלנו הרבה פעמים ומרחיקים את האנשים שלידינו? בגלל שאני לא מביא את הכאב שלי. אני מביא את כל העטיפות שלו, כל מה שנדבק לי לכאב. למשל, אם נדבק לי לכאב להיות קורבן, אז אני אביא את הכאב שלי ישר בצורה של קורבן, הבן אדם שלידי יקבל פריחה ויגיד לי, אני לא יכול לסבול את זה. אם בכאב שנדבק האשמה, אז אני מיד אביא איתי האשמה, וזה כבר לא כאב פיור, מה שנקרא, טהור. זה כאב עם כאבים, מה שנקרא. כשאני מגיע בדרך הביתה, מותר לי ואני כדאי לי להגיע ולהציר את הפחדים שלי. להבין מול מה אני פוחד, ולהתמודד מול פחד אחד אחד, כל פחד באיתו בזמנו, כדי להצליח לתת לו מענה עם ריפוי, עם יחס נכון, עם שכל ישר. כשאני מבקש ותן טל ומטר לברכה, ותן טל ומטר לברכה, אני בעצם נוגע בארבעה חלקים שאיתם אני חי את חיי ואני נחשף לריפוי תודעת השפע שנפגעה אצלי. ותן, פירוש המילה ותן אומרת ככה, תקשיב, אני יודע שאתה רוצה לתת לי כבר המון זמן, אבל האמת שלא הייתי מוכן לקבל עדיין. ועכשיו אני מוכן לקבל, ואני אומר לך בלב שלם, תן. פלא גדול. טל זה תודעת השפע. טל בעצם אומר, טל זה דבר שיורד כל הזמן, גם בקיץ, גם בחורף. כל הזמן הטל יורד. הטל מביא איתו רפואה. חז"ל אומרים שעתיד לרדת טל שהוא יהיה מחיה מתים. הטל שעתיד לרדת, לעתיד לבוא, הוא יהיה טל שמחיה מתים. הטל הזה בעצם מגלה לי משהו מאוד מאוד חזק. הוא מגלה לי שיש טוב שיורד כל הזמן, גם בלי מאמץ. טל הוא בא לרפא את ל"ט אבות מלאכה. אומרים שהנחש נתקלל ב-39 קללות, כמניין ל"ט, ואלה ה-39 הקללות שאנחנו בעצם מתקנים אותם במלאכות שאנחנו עושים בעשייה שלנו. עשייה זה דבר מאוד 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 חשוב. עשייה זה דבר מבורך. זה חלק מהביטוי של הנשמה שלי. השאלה מאיזה מקום אני עושה, האם אני עושה את זה ממקום מקולל או ממקום מבורך. טל זה לפעול מתוך מקום מבורך, מתוך מקום שאומר, אני לא פועל את הפעולות שלי מחרדה. הדבר שהכי משבית לי את עולם העשייה זה חרדה. חרדה היא גורמת לאחד בשני דברים. או לגרום לי שאני לא אעשה, או לגרום לי שאני אעשה משהו שהוא פשוט לא קשור לחיים שלי. ואז אני לא מרגיש סיפוק, אני לא מרגיש שמחה, אני לא מרגיש ברכה. טל הוא מחיית המתים, כיוון שכל
תקופה בחיים שלי שאני חייתי בשביל בן אדם אחר, אני הייתי מת. פלא גדול. טל בעצם אומר, תחיה את עצמך. תחיה את עצמך, זאת אומרת, אל תחיה את החרדה שלך. החרדה שלי יכולה להיות המנהיגה של החיים שלי. אני מודע אליה, אני מזהה אותה, ואני רוצה להתחבר לתודעה אחרת, לתודעה אחרת בחיים, תודעה שאומרת יש שפע בעולם. השפע בעולם אומר, הוא מתגלה בצורה של טל. טל יורד כל הזמן, אבל לא כל הזמן אני שם לב אליו. הוא עתיד לאחיות מתים, כיוון שברגע שאני שם לב אליו, אני מתחיה. אתה לא התודעה הזאת שנמצאת כל הזמן איתנו, שאומרת, תקשיב בן אדם, הכל יהיה בסדר. באמת יהיה בסדר. טל זה תודעה רחמית. זוכר שאבא שלי סיפר לי שכשהוא היה ילד, הם היו בתקופות כאלה של הפגזות למיניהם, ואבא שלו, הם ישבו באותו בית, והם שומעים הפגזה, ואבא שלי היה ילד קטן, אומר לסבא שלי, אומר לו, הפצצה הולכת ליפול אצלנו בבית? הוא אומר לו, לא, מה פתאום? זה ברחוב ליד, בטוח. אומר לו, ואתה יודע מה? ליתר ביטחון, תשב מתחת לשולחן, אז גם אם זה יפול בבית, לא יקרה לך כלום. אז אבא שלי ישב מתחת לשולחן, ולא קרה לו כלום. אבל הוא סיפר לי שלא רק שלא קרה לו כלום, הכוונה הוא לא נכנס לחרדה. הוא ראה שאבא שלו בכזה ביטחון, שיש איזושהי תודעת יישוב הדעת שיכולה להיות לי בכל מצב. זה תודעת טל. זה תודעת נשימה, תודעת אוויר. שפע שהוא אינסופי שנמצא. הסיפור שאבא שלי יצא בסדר, אני לא מדבר על הסיפור הניסי שהוא לא נפגע, אני מדבר על הסיפור הניסי שהוא לא נפגע מחרדה. זה הסיפור הניסי. הרבה פעמים אנחנו במהלך המפגש שלי מול החיים, כשאני פועל מתוך החרדה כבר נפגעתי, זה לא משנה מה תהיה התוצאה. וכשאני לא פועל מתוך החרדה, זה אומר שלא נפגעתי, לא משנה מה תהיה התוצאה. פלא גדול, זה מאוד מאוד עמוק. לכן קודם כל אני אומר, תן טל, את הביטחון העמוק הזה שנקרא טל, שהוא מרפא למתת אבות מלאכה, הוא נותן לי לגשת לעשייה שלי בצורה אחרת לגמרי, בלי סטרס, בלי חרדה, שמה יקרה אם לא תעשה. הכל יהיה בסדר, גם אם אני לא אעשה, הכל יהיה בסדר, זה לא הדרך, לא מכאן אני אתחיל לפעול. ככה כל הפעולות של הטעויות שאני יכול לעשות בחיים, הן קורות כשאני פועל מתוך הלחץ. ותן טל ומטר, זה משמעות, מלשון מטרה, פלא גדול. מטר זה מלשון מטרה. תן לי לרפא את עולם העשייה שלי ותן לי משמעות בחיים. תן טל ומטר. זה אלה שני הדברים בעצם שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא. כשאני מבקש תן טל ומטר לברכה, לרפא את עולם העשייה שלי וגם לרפא את המשמעות שלי בחיים. תן לי מטרה. אין לך מטר, אין לך טיפה של גשם, טיפה של מטר שאין לה מטרה. פלא גדול. ככה בזוהר הוא מביא, מטר הבן זוג שלו, בת זוג שלו, זה מטרה. פלא גדול. לכל מטר יש מטרה. אין לך טיפת גשם שאין לה נקודה באדמה שהיא לא צמאה להגיע אליה. פלא גדול. זה עמוק. זאת אומרת שיש לי בתוכי נקודה שאומרת, אני מבקש למצוא את החיבור הזה שנקרא מטר ומטרה, ותן טל ומטר. תן לי משמעות אמיתית לחיים שלי. אלה שני הדברים, שתי הפעולות, שאני בשביל להצליח להגיע אליהם, אני חייב לרפא איזה נקודה קדמונית בתוכי, שקשורה לתודעת השפע בכלל. מתודעה שאני אומר, אין גברים כמו שאני מחפש, אולי איזה שניים. אין נשים כמו שאני מחפש, אולי איזה שבע. בכל העולם אבל, כולל קפריסין, כולל מקסיקו, כולל אסיה, לך תדע. שבע, לך תדע אם בכלל הם גרות בארץ. זה משהו מאוד מאוד מסוים. תודעת השפע אומרת, היא קודם כל מרגיעה, והיא מלמדת אותי שאני
חוזר לראות מה שנמצא לא בידיים שלי, הוא לא בידיים שלי. אתה הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. ואני מבקש ממך, תן טל ומטר לברכה. אחרי שאני מצליח לשחרר ממני את כל הציפיות שציפו ממני, מאדם הראשון ועד היום, בתחושה שלי, ברגע שאני מרפא את כל האכזבות שהתאכזבו ממני, מיליארדי אנשים, שאני לא מצליח בעצם לקיים אותם, אז אני יכול להתחיל לשמוע איזה טל ומטר אני בכלל מבקש, בכלל מה אני רוצה. אני בעצם מגלה שיש המון דברים שאני רוצה, ובאותו זמן שאני גם רוצה, אני גם ממש לא רוצה. כי אני מפחד פחד מוות, כי עוד לא הגעתי הביתה. ועד שאני לא אגע פחד פחד במקומות שעולים לי, אני לא אוכל להגיד תן טל ומטר בלב שלם. ותן טל ומטר לברכה, זה אומר שיש מציאות של ברכה. חז"ל אומרים, אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. ברגע שהעין נסגרת, ההקשבה נפתחת. פלא גדול. פלא גדול. בזוהר הוא אומר שהברכה תלויה באוזן, באוזניים שלנו, בהקשבה, לא בעיניים. העיניים יכולות לסגור על הברכה, כי אני נורא רגיל לראות את המציאות בצורה כזאת מסוימת. ברגע שאני רגע אחד מסכים לעצום, אני מתחיל לשמוע. זה מרומז בפסוק ישועת השם כהרף עין. ברגע שהעין מוכנה להרפות, ישועת השם מצליחה להגיע. פלא גדול. יפה מאוד. ישועת השם כהרף עין, ברגע שהעין מסכימה להרפות, האוזן מצליחה לשמוע, ואז הברכה מגיעה. פלא גדול. פלא גדול. הזוהר, כיוון שהוא ספר של ברכה, האמת שהזוהר הוא אומר תחזה, אבל הוא, ובגמרה כתוב שזה תשמע, אבל השילוב בואו שמע בואו ראה, השילוב הזה שבעצם אנחנו, אז כיוון שהזוהר הוא, הזוהר כיוון שהוא ספר של ברכה, אז הוא גם כן יכול לעסוק בחקירה מתוך הברכה. הוא בעצם יושב גם כן בראייה. הגמרא, כיוון שזה ספר של חקירה, אז היא מחזקת את נקודת השמיעה. פלא גדול. כל אחד מחזק את הנקודה שהיא זקוקה לחיזוק. אז תן טל ומטר לברכה. בעצם הברכה היא תלויה באוזן. הבינה היא נקראת ברכה והיא גם כן תלויה באוזן. ההבנה שלי תלויה באוזן. ההקשבה שלי וההבנה שלי, כולם קשורים אחד בתוך השני. וברגע שאני מצליח להבין, זה מחזק את הברכה שלי בחיים. אני מבין ממה אני מפחד, ואני מבין מה אני רוצה. פלא גדול. אני רוצה להיות בסנכרון, מסונכרן, עם המקום שבו אני עומד. זאת אומרת, יש מין הר כזה, וההר הזה הוא בעצם הר של כל מיני אידיאולוגיות ואידאות ומחשבות נפלאות הממצאות על ההר הזה. וכל פעם שמבקשים ממני לבחור, או שואלים אותי מה אני רוצה, אני עולה על ההר ואני אומר, אני רוצה להיות כל מיני דברים שנמצאים על ההר הזה. אני רוצה להיות טייס. אני רוצה להיות צדיק. אני רוצה להיות ככה וככה וככה. כל אחד מה שיושב לו על ההר שלו, על אידיאולוגיה שלו, יש כמה וכמה דברים, יש לנו המון אידיאולוגיות. והם מנתקים אותנו מעצמנו, האידיאולוגיה שלי מנתקת אותי מעצמי. היכולת שלי לרדת מהר ולהסתכל איך אני חי, יכולה להחזיר אותי לראות מה אני רוצה. איך אני חי זה אומר ממה אני מפחד. ולמה אני נמשך באמת. יש המון דברים שאני חושב שהם נורא נורא חשובים. אבל אני לא נמשך אליהם, לא רוצה אותם בכלל. הם עושים לי בוא, כשאני חושב עליהם. אבל אני יודע שהם נורא נורא חשובים, אז אני מדבר עליהם, אני עושה עליהם הכנות, אני חושב עליהם, אבל בעצם אני לא רוצה אותם אם אני כן עם עצמי. המקום שלי להיות של כנות עם עצמי, הוא הבסיס של היכולת שלי לזהות מהו הטל והמטר שקשורים אליי. אבל בשביל זה אני חייב לעצום עיניים, כי בעיניים פתוחות אני מיד רואה איך הדברים צריכים להיות. ואני לא מצליח לשמוע איך הם באמת. אהבה
ההר הזה של האידיאולוגיות זה בעצם אמונות על אמונות שנמצאות לי במהלך החיים, שכדי להצליח לרפא את תודעת השפע, אני מבקש לרפא את התודעות האלה, את האמונות האלה. האמונות שלי בהמון המון המון דברים, הם אמונות שלא עברו התפתחות, שבהם לא התפתחתי, בהם אני בעצם מוצא את עצמי קצת ילדי בהם. חז"ל אומרים, יש איזו אמירה שאומרת בארמית, שוטה דענוקה בשוקה, הדיבור של התינוק בשוק, או דאבוע או דאמי, או של אבא שלו או של אמא שלו. זה דיבור בשורה אחת, אמירה מאוד מאוד רצינית. חז"ל אומרים לך, אתה רואה תינוק בשוק, תינוק הכוונה לא בן שנה, אלא ילד, נער, מה שהוא מדבר, או שהוא שמע את זה מאבא שלו, או שהוא שמע את זה מאמא שלו. פלא גדול. יש בזה סוד מאוד מאוד גדול, כיוון שכל האמונות שלי, שאני לא פיתחתי אותם בעצמי ולא ביררתי אותם בעצמי, זה או מאבא שלי או מאמא שלי. זאת אומרת, אלה דברים שלמדתי, אבל לא ביררתי אותם בשכל שלי. כל כך הרבה דברים יש לי בתוך הראש, שלא ביררתי אותם, אבל ככה גדלתי. זאת אומרת, ככה אני רגיל להבין את החיים, ככה אני מבין שהחיים אמורים להיות. זה או מאבא שלי או מאמא שלי. זאת אומרת, שבאותה נקודה, האמונה שלי היא בגיל 3 או 4. בהמון המון סיטואציות בחיים שלי אני יכול לזהות שהאמונה שלי היא פשוט לא עברה התפתחות. זה ממש חשוב לזהות באיזה דברים האמונה שלך לא עברה התפתחות. המון דברים שאותם אני אומר בחיים שבעצם שהם צריכים ברור. אחד מהדברים האלה אנחנו זכינו לגלות כששלחנו את הילדים שלי לחינוך ביתי, את הילדים שלנו לחינוך ביתי, אז זה מיד העלה מבול של אמונות מופלאות. עד היום הם לא התבררו עד הסוף, אבל אנחנו עדיין מקבלים אותם. אחד מנקודות האמונה שהיו, שמשמע אותך אחי, אחד מנקודות האמונה, ילד חייב להסתובב עם ילדים אחרים שעושים לו רע. ילד חייב להסתובב עם ילדים אחרים שעושים לו רע. הוא לא יכול שיהיה לו טוב כל הזמן. למה לא? כי אז איך הוא יהפוך להיות בן אדם טוב אם הוא לא יהיה עם אנשים שעושים לו רע? דוגמה. אתה משריך. אז זהו, זה. אבל אם כולם לא נמצאים בתוך מערכת החינוך, אז הם לא יודעים שהם צריכים לעשות את זה. זה בסדר. אבל בעצם באותו עניין, באותה נקודה, זה הציף המון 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 שאלות שהן נאמרות בהמון סימני קריאה. זה מאוד קל לי להגיד על דברים שאמרו לי מאשר דברים שאני אומר, אבל אני מוצא את עצמי פעם בכמה זמן מגלה, פעם כוונה בכמה זמן, פעם בכמה שעות, מגלה שאני אומר דברים שהם לא מכוונים. ואני אומר אותם שוב פעם, אבל הפעם אני מסתכל עליהם מהצד או מקשיב עליהם מהצד, ואני אומר, רגע, מה שאני אומר זה נכון? זה הגיוני בעצם מה שאני אומר? זה באמת הגיוני? פעם אחת אמר לי חבר, שמע, אני לא דיברתי 3 ימים עם אשתי. אמרתי לו, למה? אמר לי, כדי להעניש אותה. אמרתי לו, באמת עשית את זה? אמר לי, כן, איך היא תלמד אם אני לא אעניש אותה? אמרתי לו, וואו, זה כיף לאשתך, היא כל כך זכתה. זה פשוט מדהים. אתה צודק. עכשיו יש לה אותך בעצם, ואם לא היה לה אותך, אז איך היא הייתה יודעת באמת? אם לא היה מישהו שלא ידבר איתה 3 ימים, בטח היא מלאת בהכרת הטוב אליך. אולי אני גם אוכל לבוא לגור אצלכם איזה שבוע, שבועיים, לאיזה ויפאסנה. בעצם אנחנו מוצאים את עצמנו בכל מיני סיטואציות בחיים, פשוט עם אמונות, כי ככה אני באמת, בתמימות הלב, באמת גם האדם שאמר את זה, זה היה בתמימות הלב. אנחנו עושים המון המון דברים בתמימות הלב, אבל תמימות קצת לא מפותחת. האמונה שלנו צריכה לעבור התפתחות, כיוון שהמון המון המון דברים האמונה שלנו, הם יכולים לשבת על הדת, על ההלכה, על המוסריות, על הקהילה, וכשאני מסתכל ומסתכל ומסתכל, אומר, רגע, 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 רגע. זה לא בגלל שאני הלכתי, ולא בגלל שאני דתי, ולא בגלל שאני מוסרי, ולא בגלל שאני קהילתי. זה בגלל שככה אמרו לי. זה הכל. אם אני אחקור את זה, אני אגלה דברים אחרים לחלוטין. ועד שאני לא אחקור את זה, אני לא יכול להגיד תן תל ומטר לברכה. כי אני לא יודע בכלל מה השפע ששייך אליי, כי אני עסוק
להניש את אשתי ולא לדבר איתה ולעשות לגבות כאלה כועסות. פלא גדול. יש לי בעצם מסע של חקירה אחרי האמת. מה? כן. את שואלת מה זאת האמת הזאת? נכון, נכון, נכון. האמת הזאת זה קצת כמו ילד. שאלה טובה, אני אחזור על השאלה בשביל המיקרופון הקדוש והקהל הקדוש ששומע אותנו בלייב. את שואלת שאלה מאוד מאוד עמוקה. את שואלת מה זאת האמת הזאת שאני בעצם, אני גדלתי בבית כזה, אז מה אני אעשה? זה המציאות שלי, מפה אני גדלתי ומפה אני חי, אבל הבית שגדלתי איתו, גדלתי בו כתינוק, ואז אחרי זה הייתי ילד, ואחרי זה הייתי נער, ואחרי זה הייתי נער עם פיצוני בגרות, ואחרי זה הייתי כבר איש והלכתי לצבא, אבל לפעמים הנפש שלי לא עברה את התהליך הזה. לפעמים הנפש שלי נשארת באותו גיל שגדלתי בו בבית. והאמת שבכל נושא שלא נגעתי בו, הנפש נשארת באותו גיל. פלא גדול. כל נושא שהוא לא עבר חקירה בחיים שלי, ואני יושב מהבית, הוא עבר חוסר בגרות. כמה אנשים קיבלו במסורת מהגננת שלהם שאת המילים בתפילה השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך עושים בשלושה צעדים אחורה ושלושה צעדים קדימה? או שרק אני קיבלתי את זה ככה? אבל בעצם בשלב מאוחר יותר חקרתי את זה וגיליתי שזה לא כל כך מדויק. אבל יש לנו מקומות שאנחנו מגלים בהם כל מיני צורות איך אלוהים מתנהג בעולם. הצורות האלה הם לא רק ילדים חושבים ככה, גם מבוגרים חושבים ככה. הצורות האלה צריכות לעבור תהליך של בגרות, כי אם אני לא עבור תהליך של בגרות, אני פשוט עובר תהליך של סבל. מקום בתוכי שהוא לא יכול לצמוח, לגדול, להתפתח בעצם, לעבור תהליך של התפתחות, זה מקום שהוא סובל. הגוף שלי גדל, אבל הנפש שלי יכולה להיות בגיל מאוד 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 קטן. יכול להיות באדם שהוא בגיל מופלג, אבל הנפש שלו עדיין לא עברה התפתחות, וכל דבר שלא נגעתי בו עם היד, עם הלב, בתשומת לב, הוא לא עובר התפתחות. מקומות שקיבלו את תשומת לב מההורים, כיוון שההורים ריפאו את המקום הזה, אלה מקומות שהרבה פעמים גם הם התפתחו באופן טבעי. אבל מקומות שלא קיבלו את היחס, את תשומת הלב מההורים, כיוון שההורים גם כן לא קיבלו שם תשומת הלב מעצמם, אז באופן טבעי הוא לא יקבל ריפוי, ובאופן טבעי הוא יישאר באותו גיל שהוא נמצא. בתודעה מצומצמת, תודעת שפע קטנה באותו גיל. בעצם יש לי בקשת עומק להצליח, כדי לרפא את זה, אני מבקש לפתח את עצמי, להתפתח. הנקודת מוצא שאיתה אני מחפש אומרת שתי מילים, שלוש. יש לי מקום. או אם נוריד את זה לשני מילים, לי מקום. מקום. יש לי מקום. לכל אחד מאיתנו יש מקום. למה אני אומר את המילה הזה? זה נשמע קצת מילה מוזרה. כי כשאני מגיע לסיטואציה מסוימת, כשאני לא חי בתודעת השפע, אני לא בטוח שיש לי מקום. לא בטוח שיש מקום לאישיות שלי. אני מתקרב לאלוהים ואני אומר, וואלה, אני ממש רוצה להתקרב אליך, אבל אני לא סגור על זה שיש מקום לאישיות שלי, אז אני אתקרב אליך בלי האישיות שלי פשוט. כי הבנתי ש חייבים להתקרב אליך, אבל לא, אתה לא חייב את האליך הזה שיהיה ממני אליך, כאילו, אני יכול פשוט להתקרב אליך, בלי שזה יהיה אני. פשוט אליך. אני אעשה מה שאומרים, וזה מה שיהיה טוב. אני מנסה ללמוד באיזה מקום מסוים ללימודים, ואני לא יוצא מתוך נקודת הנחה שצריך שיהיה לי מקום. אז אני פשוט לומד באיזה משהו שיהיה שם, משהו רנדומלי כזה. רנדומלי, אני לא סגור מה זה אומר, אבל זה מרגיש לי שזה המילה. טנטטיבי. זה גם פרקטי, כן.
אז אני בעצם מגלה שיש הרבה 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 בחירות בחיים שלי שאני בוחר מתוך חוסר, בלי נקודת מוצא שאומרת, יש לי מקום. חלק מאוד מאוד גדול בתודעת השפע, ריפוי תודעת השפע אומר, בכל דבר שאתה מחפש לעשות, יש לך מקום. ואם אתה לא מוצא מקום, אז או שזה לא מקום בשבילך, או שהמקום הזה צריך שתרחיב אותו. פלא גדול. פלא גדול. יש לנו בהמון מקומות, יש לנו את הצורך בקריאה שלנו, להגיד, יש לי מקום. סיפר לי איזה איש אחד שהוא איש מבוגר, הוא סיפר לי שהוא חזר בתשובה בגיל צעיר, וכשהוא חזר בתשובה, אז הוא בעצם הבין, החברה שהוא החליט לחזור אליה בתשובה, המקום שהוא החליט לחזור בתשובה, הוא הבין שבעצם מתייחסים אליו בצורה מאוד מאוד נחותה, מי שהיום כבר די מבוגר, הוא אמר לי, הבנתי, שהולכים להשתמש בי כחלקי חילוף מקסימום. זאת אומרת, לא יודע אם אני יכול לכתוב משהו, לעשות משהו, אבל אני אף פעם לא אהיה שייך. ברגע שהבנתי את זה, החלטתי שאני ממשיך הלאה. כי הוא הבין שיש לו מקום. כשאני נמצא במערכת יחסים שאין לי שם מקום, אז משהו לא טוב במערכת היחסים הזאת. ברגע שיש לי מקום, יש לי רצונות. ברגע שאין לי רצונות, זה סימן שעדיין לא הגעתי למקום שלי. אין לי פה מקום. לא יודע מה אני רוצה. אם בעצם הצלחתי ליצור מציאות שהבן אדם שלידי לקח 100% מהמרחב של רצון, ואני נשארתי בלי רצון, זאת אומרת שהגעתי לקשר הזה בלי מקום. ויתרתי עליו מהר מדי. זה באמת מפחיד. תפסתי תשומת לב בדברים הלא רלוונטיים, בדברים שהם לא רלוונטיים, כי הם לא בידיים שלי. הם לא בידיים שלי, כי אני לא יכול לשנות אותם. ברגע שאני משחרר את הדברים שהם לא בידיים שלי, אני מתחיל להתמודד עם החלל הפנוי הזה, ולגלות את הריק הזה שבתוכי, אני מתחיל לגלות שאין לי מקום. זה ממש כואב לגלות את זה. אבל רק כשאני מגלה שאין לי מקום, אני יכול להתחיל לחזור למקום שלי. רבי נחמן מדבר על זה שזה הסוד של תהלוכת אדמים בתוך הגוף. התנועה הזאת של אדמים בתוך הגוף, יש לב ויש איברים ויש דם, והדם הזה הוא מגיע ללב, והלב נותן לדם חמצן, והדם אומר, אוויר, איזה דבר מדהים זה אוויר, כיף פה בתוך הלב הזה. ואז הלב אומר, לך לך, יש לך תפקיד בעולם, לך למקום שלך. ואז הלב, אדם מגיע לאיבר שהוא צריך לחיות, והוא נותן לאיבר את האוויר, וזה הייעוד שלו. ואז הוא חוזר לקבל אוויר. התנועה הזאת נקראת רצו ושוב. תנועה של אדם, תנועה של פולסים של הלב. אותה תנועה שנקראת רצו ושוב, אותה תנועה שנקראת המשכת הלב לאיברים, היא התנועה שקורית כשאנחנו עולים למקדש, לבית המקדש, אומרים, משיב הרוח ומוריד הגשם בהרפיה הטוטלית, מחזיר לי את הנשימה, פתאום אני רואה שהכל אפשרי, וזה אתה ומשיב הרוח ומוריד הגשם. אני מגיע אל הלב, הלב, המקדש, זה תודעה של רחם, תודעה רחמית, תודעה של הרפיה, שאני פתאום יכול להיות בהרפיה ממה שלא באחיזה שלי. אבל אחרי זה יש לי מסע של להגיע למקום שלי. אני חוזר בחזרה למקום שלי, אני חייב לגלות מהו המקום שלי. המקום שלי, דרך אגב, גם לגבי שאלתך, הוא קשור למקום שאני גדלתי בו. יכול מאוד להיות קשור למקום הזה. הוא קשור למבנה שלי הפשוט. אני צריך לפתח אותו, אבל לא להתנתק ממנו. ככל שאני חוזר למקום שלי, נכון, למקום שלי שביררתי, שאני מבין איך אני בנוי, איך אני באמת, אני יכול לאט לאט לראות, אני יכול לאט לאט לראות איך אני מבקש תן טל או מטר לברכה. זאת אומרת, יש לי את המקום שלי, ואני מבין בתודעת השפע שלעולם הכל יכול להסתדר ויהיה לי את המקום שלי. זאת אומרת, אין שום סיבה שאני אעבוד בעבודה שאין לי שם מקום. אין שום סיבה שאני אהיה בקשרי חברות שאין לי שם מקום. אין שום סיבה שאני אהיה בזוגיות שאין לי שם מקום. ברגע שאני נכנס לתודעת צמצום השפע, לא ריפוי השפע, אני אומר, אוקיי, מה יקרה? אני אביא את המקום שלי, ואז הבן אדם יקלוט איזה בן אדם זוועתי אני ואלך. זה מה שיקרה. אז אני מעדיף להשתיק את הנושא הזה של המקום שלי. אני אחייך אליו ואני אגיד לו הכל מה שהוא אומר, אתה צודק. גם אם אני
חושב שהוא טועה, ולאט לאט אני גם לא חושב שהוא טועה, כי אני לא חושב. אני אצליח להגיע לאיזה מין תודעת מואר, שלא חושב כבר, כי כבר לא יהיה לי מקום. אז קודם כל אני צריך לצאת מנקודת הנחה שיש לי מקום. אני לא יכול למצוא את המקום שלי, כל עוד אני לא אצאת מנקודת הנחה. הנקודה הבסיסית של האמונה אומרת, יש לי מקום. שכון ארץ וראה אמונה. זאת אומרת, האמונה, רבי נחמן מדבר על זה הרבה, זה פסוק שהוא מביא אותו בהרבה מקומות, האמונה היא נמצאת בקרקע שלך, בן אדם. זאת אומרת, אם אתה לא מאמין שיש לך קרקע, אתה לא יכול לפתח אמונה. פלא גדול. ותן טל ומטר לברכה, על מה תרד, על מה ירד בדיוק המטר הזה? אם אין לי בעצם מטרה, אם אין לי אדמה, על איזה אדמה בדיוק הוא ירד? זה רק מציק, השפע הזה. זה רק שפע מציק, כי זה לא אדמה שלי. מה יצא מפה? צמחים של מישהו אחר? נמאס לי לחיות חיים של מישהו אחר. אני מת כשאני חי חיים של מישהו אחר. רק בקול בבקשה, כי אנחנו קשה לשמוע מכיל. נכון. קודם כל, את צודקת, קודם כל האדמה היא צריכה להיות אדמה שבתוך הלב. ברגע שאני מתחבר לאדמה שבתוך הלב שלי, אז דיברנו על זה שבוע שעבר, להתחבר לאדמה שבתוך הלב, אני יכול למצוא את האדמה מחוץ ללב. זה למצוא את המקום שלך. תמצא את המקום שלך במערכות יחסים. תראה איך יש לך לאט לאט מקום. זה בעצם אומר שאני צריך לשים לב איך אני, אם אני בנוכחות כשאני נמצא במקום הזה. למה זה מפחיד אותי לא להיות בנוכחות? למה זה מפחיד אותי להיות בנוכחות? כי אני מפחד שיעזבו אותי כשאני בנוכחות. היכולת שלי בעצם להרחיב את תודעת השפע, להגיד תן, טל ומטר לברכה, יכולת שאומרת תן, אני לא מפחד משפע, אבל אני לא יכול להגיד את זה כל עוד המקום שלי הוא לא הולך וגדל. אם יש לי מקום קטן, מהמקום הזה אני יכול לבקש תן, טל ומטר לברכה. זאת אומרת, אני מזהה שבזוגיות עדיין אין לי מקום. אני מזהה שבחברות, בחברויות אין לי מקום, וגם בעבודה אין לי מקום. אבל בשעה 12 בלילה יש איזה 5 דקות, שיש שם שקט ויש לי מקום. המקום הזה עושה לי לבכות, המקום הזה. זה מקום של אדמה. שם אני יכול לבקש תן טל ומטר לברכה. אני יכול לקבל לאדמה הזאת, אני רוצה שהיא תהיה מלאה, מלאה, מלאה בטוב, כי זה האדמה שיכולה להכיל שפע, כי זאת האדמה שלי. זה סוד מאוד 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 גדול. אני יכול לזהות כשאני נמצא בצמצומים, מכל מיני מחשבות כמו שיעזבו אותי, שלא יהיה לי כסף, שאני אמות ברעב, שאני אהיה כמו אותם כאלה שהם נמצאים ומפחידים אותי, שלא יהיה לי איזה מקצוע ברור. כל הדברים האלה שאני מפחד, הם בעצם, הם עדיין באים מקלקול השפע. תודעת תיקון ריפוי השפע היא בעצם אומרת לי, תאמין שאם יהיה לך מקום, המקום הזה לאט לאט יוכל להתרחב, כי ירחיב השם את גבוליך. זה בדיוק זה. יפה. אז זה נוגע בדבר הזה. אספר לכם איזה מעשה נפלא מאוד על רבי אורי מסטרליסק. רבי אורי מסטרליסק הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול, טיפוס מיוחד, ויש עליו מעשה שהוא ממש לא מצא את הדרך שלו, לא מצא את השפע שלו, את התורה שלו, את הנקודה שלו, את הברכה שלו, לא הצליח למצוא. יום אחד הופיע לו בחלום איזה גילוי, אמר לו, שמע, יש איזה בן אדם אחד שהוא רואה צון, הוא יהיה, זה המורה שלך. אבל תדע לך שהוא בעייתי, עד שיסכים לקבל אותך, אתה צריך ממש להתעקש. טוב, אמר, אם זה המורה שלי, אז זה המורה שלי. הלך אל המקום שאמרו לו בחלום, מצא את הבן אדם הזה, הבן אדם רואה צון, מדבר שפה נורא נורא עילגת, אומר לו, שמע, אתה המורה שלי. הוא מתחיל לצחוק, אומר לו, לך מפה, מה אתה מדבר? אני לא יודע לא לקרוא ולא לכתוב, ואני לא יכול להיות המורה שלך. אמר לו, שמע, אתה המורה שלי. אומר לו, תקשיב, אתה מתחיל להצבן אותי. אומר לו, אתה המורה שלי. אומר לו, תעוף מפה עכשיו. אומר לו, אתה המורה שלי. אומר לו, אל תבוא אחריי.
סוגר את הדלת ונועל אותה, הוא דופק לו בחלון ואומר לו, אתה המורד שלי. לוקח את השוט שלו, יוצא החוצה, מתחיל לחבוט בשוט על הרצפה, אומר לו, תקשיב, אני הולך להרוג אותך אם תמשיך להישאר פה. אומר לו, אתה המורה שלי. אומר לו, למה אתה אומר את זה? אומר, כי אתה המורה שלי. אומר, טוב, בוא תיכנס. למד אצלו כמה שנים, וגילה שהוא גאון, מופלג, ובאמת נתן לו את תורה משורש נשמתו, עד שאמר לו, שמע, אני לא יכול ללמד אותך עוד. אבל תקשיב, הייעוד שלך הוא דורש רבי מאוד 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 מסוים. אתה תלך לרבי שלך, אתה חייב רבי שילמד אותך במשך 7 שנים. זאת אומרת, אם הוא לא מסכים ללמד אותך כל כך הרבה זמן, אתה לא יכול להיות תלמיד שלו. הוא אומר לו, שמע, זה חתיכת דרישה מרבי, מכל בן אדם. אומר לו, כן, אבל הבן אדם שיהיה המורה שלך, אתה צריך להגיד לו שהתנאי שלך להיות תלמיד שלו, זה שהוא מלמד אותך 7 שנים. הוא אומר, זה יעזור לך בחיים, זה ייתן לך ברור, רוב האנשים לא יסכימו לזה. טוב, מתחיל ללכת מרבי לרבי, מגיע לאחד מתלמידי הבעל שם טוב, ההוא מתלהב ממנו, אומר לו, שמע, וזה, ככה וככה, אומר לו, זה מאוד נחמד, אני רוצה להיות תלמיד שלך, אבל לי יש איזה בעיה, אני צריך, בשביל להיות תלמיד שלך, אני צריך ללמוד אצלך 7 שנים לפחות. אתה תוכל להתחייב על זה? אומר לו, לא. אני לא אוכל להתחייב על זה, אבל לך למישהו אחר, אולי הוא יוכל להתחייב על זה. האמת שאני לא, אני אוכל להתחייב על זה, שאתה לא, לא נראה לי שתוכל ללמוד אצלי 7 שנים. זה לחיץ מאוד מאוד צדיקים, מאוד נלחצו מההתקפה הזאת, ושלחו אותו מאחד לשני. עד שיום אחד הוא הגיע לאיזה רבי אחד שנקרא רבי יבא. רבי יבא, אז זה היה רבי מיוחד מאוד, הגיע לרבי יבא, ורבי יבא אומר לו, קודם כל, נוכל. רבי יבא היה איש גדול, והזמין מנה ראשונה, כל מיני משמנים וכבשים למיניהם, ורבי אורי מסטרליסק היה סקפן גדול, ורבי יבא אמר לו, תאכל, בבקשה, באת מהדרך, איש צריך לאכול כמוך, אמר, תאכל. אז הוא אוכל, כי רבי יבא מסתכל עליו, אבל הוא לא רוצה לאכול, כי הוא אוכל מעט מאוד. אז כל פעם שרבי יבא לא מסתכל, הוא מעביר את האוכל צלחת ליד. ורבי יבא לאט לאט אוכל את כל האוכל שנמצא על השולחן, את כל הצלחות שיש שם, אוכל הכל. אומר, וואו, זה משהו האוכל הזה, זה מדהים, פשוט מדהים. פשוט מדהים. אומר, עכשיו, מנה שנייה, רבי אורי מסטרליסק לא האמין למה שהוא שומע. הוא כבר היה, כבר חשב שהוא כבר זהו, שהוא לא יכול יותר, אבל מקבל מנה שנייה. והוא שוב פעם אוכל, אבל הוא רואה שרבי יבא כל כך מתענג מהאוכל שלו. שוב פעם אוכל את כל מה שנמצא על השולחן, שהוא מצליח להעביר את הכל לצלחות אחרות. ואז רבי יבא הזמין שוב פעם סיבוב נוסף של המנה הראשונה. קיצור, רבי יבא תחן שם משהו רציני ביותר. ורבי אורי מסטרליסק מסתכל בהלם, כי הוא בחיים לא ראה בן אדם אוכל כזאת כמות של מזון. הסתכל על רבי אורי מסטרליסק ואמר לו, שמע, אתה בטח חייף מהדרך, לך תנוח נשמה, אתה צריך לישון. רבי אורי מסטרליסק היה לישון, אבל הוא לא מצליח להירדם. מסתכל מתוך הדלת, הוא רואה רבי יבא קם, נעמד, פותח ספר ולומד עד אור הבוקר בעמידה. הבין רבי אורי מסטרליסק סוד גדול מאוד שבא רבי יבא ללמד אותו, שכשאתה חי, אתה חי. בן אדם היה פשוט בשפע אינסופי בהכל. כן, זאת לא המלצה להתחיל לאכול ככה כמו רבי יבא, אבל זה רק קצת המלצה לראות שהחוסר פרופורציונלית של רבי יבא, יש איתה איזה נקודה מסוימת שאנחנו צריכים ללקט אותה בחיים. פלא גדול. ניגש לרבי יבא, סיפר לו את כל הסיפור, אמר לו, שמע, אני צריך ללמוד אצלך 7 שנים, הסתכל עליו רבי יבא, ואמר לו, שמע, קודם כל למדת ממני את רוב מה שרציתי שתלמד ממני, אני רציתי שתלמד ממני קצת שכדאי שתתחיל ללמוד לאכול, כי יש לך בעיה, אתה יותר מדי סקפן, גם התורה שלך היא סקפנית ככה. הוא אומר, וכל שאר הדברים שאני אוכל ללמד אותך, זה מקסימום עבודה של שנה, אין לי מה ללמד אותך 7 שנים, אבל אני אעשה לך טובה גדולה. אני אחסוך לך את הדרך ואני אגלה לך מי הוא הרבי שיכול ללמד אותך 7 שנים ברציפות. לך לרבי שלמה מקרלין ותלמד אצלו, כי הוא יכול ללמד אותך 7 שנים. הוא מכיר את כל 7 מידות שלך והוא מחובר לשורש נשמתך. פלא גדול. הסתיימו להם 7 שנים אצל הרבי מקרלין, והרבי מסטרליסק חזר הביתה, אשתו מסכנה
התחתנה איתו לפני הרבה שנים, ובינתיים הוא הלך ללמוד אצל המורה שלו, חתיכת סיפור לא פשוט, ומיד זה מעלה ככה את כל ההתנגדות שיכולה לעלות. והיא הייתה עובדת אצל איזה רב גדול, הרב הגדול הזה הייתה בעצם מנקה שם, עוזרת, ומגיע חג פסח, היא מקבלת מכתב מבעלה שהוא הולך להגיע להיות איתם בפסח, היא נורא שמחה, אבל אשתו של הרב הגדול, שקוראים לו בעל הישועות יעקב, היא אמרה, תשמעי, אם לא תהיה איתנו בחג, אני סומכת עלייך, ואת באמת, אני ארגן לכם חדר, ותהיו איתנו בחג. ארגנה להם חדר, והם היו איתם בחג. מגיע רבי אורי מסטרליסק, מסתכל עליו הישועות יעקב, ומתחיל להקפיד עליו. אומר לו, שמע, כתוב בכתובה, אני אזון ואחלקל ואפרנס אותך, כהלכות גברים יהודיים שעובדים ומחלקלים ונושאים את נשותיהם. באמת, אתה התחייבת בכתובה לפרנס את אשתך, איפה היית כל השנים האלה? הסתכל עליו רבי אורי מסטרליסק, אמר לו, שמע, האמת, אתה מה זה צודק, באמת יש עניין בזה, אה? אומר לו, כן. אמר לו, אתה צודק. הם בשתיקה. הוא אומר לו, אני אגיד לך משהו, האמת שאני ממש רציתי לקיים את מה שכתוב בכתובה, אבל כתוב שמה, כתוב שמה בכתובה, אני אזון ואחלקל ואפרנס אותך באמת. אני לא הבנתי מה זה אמת. הייתי צריך 7 שנים ללמוד אצל הרבי מקרלין כדי לדעת מה זה אמת. ועכשיו, עכשיו אני אוכל לפרנס אותך, אשתי יקרה. עכשיו מותר לי להתגלות, לגלות מי אני, מה העניין שלי. מספרים לכל הצדיקים הנסתרים שברובם היו מאוד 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 בדחקות, ובדרך כלל כשאחד מהם היה בוחר להתגלות, אז הוא היה עובר למצב פיננסי אחר, מטבע הדברים. רבי אורי מסטרליסק היה צריך לעבור את מה שהוא עבר עם הדחקות, עם המקום שלו, כי הוא ידע שהוא צריך למצוא את נקודת האמת. מבחינה מסוימת אנחנו כולנו עוברים את המסע הזה. זו התמודדות לא פשוטה לפגוש את הדחקות שלנו כשאני מסכים להודות שעדיין אין לי מקום. כי כשאני אמצא את המקום, אני אוכל להגיד תן תן ומטר לברכה. אבל כרגע אני מחפש לרפא את המושגים שלי כלפי שפע. ברגע שאני מגלה שהשפע הוא מה שנמצא בכאן ועכשיו, ברגע שאני מגלה את האמת הזאת שיכולה לעזור לי בעצם להיות איש פעיל, אז משהו בתוכי נפתח. האמת הזאת היא לא חייבת למצוא את עצמי אצל מורה 7 שנים מחוץ לבית שאני חי בו, היא יכולה להיות גם תוך כדי תעסוקה. החלל הפנוי הזה שאני מדבר עליו הוא לא חייב להיות בהכרח כחלל פנוי של כמה חודשים מנותק מאנשים, ומאיך שהכרתי, הוא יכול להיות תוך כדי תנועה. אבל יש לי בקשת לב מאוד מאוד עמוקה לא לנטוש את האדמה שלי, כיוון שאני יודע שכשאני מבקש תן תל ומטר לברכה, הקדוש ברוך הוא אומר לי, יש לך אדמה? אני מה זה רוצה לך גשם כבר המון זמן, אבל הגעת כבר לאדמה שלך? יש לנו את התפילה לגעת בנקודות עדינות של אדמה. אנחנו לא מחפשים איזה, את הנקודה האוטופית שתקרה בשנת ככה וככה, כי יש לנו המון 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 רגעי אדמה. מתוך הרגעי האדמה אני יכול כל יום לבקש תן תל ומטר לברכה. אין לך בן אדם שאין לו רגע של אדמה, אבל אני חייב להיות מאוד מאוד כנה כדי לגלות שיש לי המון רגעים שהם בלי אדמה. וכשכל יום שאני מבקש ומתן תל ומטר לברכה, כל הגוף שלי מתנגד לזה בתוקף, לא מוכן לסבול את זה בשום אופן. הרגע הזה שאני מוכן להגיד תן תל ומטר לברכה מתוך האדמה שלי, זה רגע של ריפוי. זה רגע שאני באמת, זה משהו שאני באמת באמת רוצה. אני ממש רוצה אותו. אני לא משחק איתך פה משחקים. אני לא אגיד לך בעצם לא ממש מטר, פתרון. לא, זה משהו שכל כולי מוכן לקבל שם, תן. כל כולי מוכן לזה.
כן.